אוקיי. מה חשוב לי להגיד לכם לסיכום? קודם כל, הסיכום אמור להיות גם כל שאלה שיש לכם בשמחה תשאלו. אבל מה שחשוב לי להגיד לכם זה זה. מטופל פרקינסון הוא ככה. אך הוא מאוד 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 עדין. ראית מה הוא אמר לכם? נגיעה קלה, אני נפלתי ממש, אוקיי? וזה לא רק שהוא עדין מבחינה פיזית ומוטורית. הנפש שלו, הנשמה שלו, כל ה-well-being שלו, כמו כדור שהפיל מגדל קלפים, שזה בעצם החיים שלו, ככה הוא מרגיש. אוקיי? ואתם, בכוח שלכם זה להרים אותו, לעזור לו להיות גם יותר עצמאי, אבל גם למצוא תוכניות פנאי, גם למצוא אפשרויות של עשייה. כי אתם אלה שרואים אותו בבית, אם אתם רואים שיש לכם מטופל שמה שמעניין אותו זה גינון, זה מה שאתם תעשו עכשיו. ועם המוח החכם והיצירתי של מרפאות בעיסוק, אתם תכניסו לתוך הגינון מוטוריקה עדינה, ופתרון בעיות, ותכנון, ואת כל ההשקיה אחר כך שצריך לעשות, ואת כל איך הוא גם אגב, אלכס עושה, מגדל כל מיני דברים בעדניות, במרפסת של הבית שלהם. זה פשוט הכוח שלכם להעצים ולהרים אותו, ובאיזשהו מקום אני חושבת, אחרי שכבר אני באמת רואה מאות משפחות, זה די להציל את המשפחה. יש לנו כמה משפחות שהיו אצלנו, ועכשיו האישה התקשרה לבקש לבוא אלינו להדרכת משפחה חוזרת, כי כמו שאתה צריך כל פעם שמישהו יזכיר לך דברים, אותו הדבר כאן, הם שוב נקלעו לקשיים של הבנה בין שני בני הזוג, ובמערכת המשפחתית, והיא מגיעה בלעדיו. היא מגיעה להדרכת משפחה, רק כדי לדעת להבין מה אופי המחלה, איך זה מתבטא, איך ההתקדמות עכשיו משפיעה על התפקוד שלו בבית ובתוך מערכת היחסים של כולם שם. והמחלה היא מחלה מתקדמת. הבני זוג לא יודעים לאן היא תתקדם, איך זה ייראה, מה מצפה להם. הם לא מבינים, הם לא יודעים בעצם. ואתם שם כדי להאיר להם את זה, במיוחד עכשיו אחרי שהבנתם את המנגנון, ומה קורה, ואיך זה נהיה פרוגרסיבי, ואת המשך של זה, ולאן בסוף בסוף זה מגיע, תעטפו את זה יפה, במילים שהן מרגיעות, אבל תספרו מה קורה, כי אם אתם לא תספרו, המתח שם יהיה מאוד מאוד גדול. זה מה שכתבתי כאן, הדרכת משפחה. עכשיו, הדרכת משפחה יכולה להיות גם באופן שבו איך אנחנו הולכים לנהל את הזמן, עם הקלסר והלוח. הדרכת משפחה יכולה להיות גם בלתת ידע על מה זה המחלה. ידע זה כוח. כשאני יודע עם מה אני מתמודד, יותר קל לי להתמודד עם זה. והדרכת משפחה הרבה פעמים זה קצת ונטילציה של המשפחה. אוקיי? התקשר אליי בן של מטופל שלנו, אמר לי, אני חייב לדבר איתך. אני קבעתי עם אבא, אני גר רחוק. שעתיים נסעתי, הגעתי, והוא לא היה בבית. איך זה יכול להיות? אני שעתיים לפני כן סיכמתי איתו שאני בא, והוא מחכה לי ואנחנו יוצאים ביחד החוצה. אני מגיע והוא כבר הלך. עכשיו, אתם מבינים שהוא הלך, אתם לא יודעים גם לאן, ואין לו פלאפון, אוקיי? הפגיעה שהבן הזה הרגיש מאבא, שהיה מנהל מערכות חינוך, בכיר, מפקח בכיר במשרד החינוך, איך זה יכול להיות שהאבא הזה עכשיו בעצם מתנהג ככה באיזשהו אופן שבכלל לא דומה לאבא שהיה לו בעבר. אוקיי? אז זה בדיוק הכוח שלנו כמרפאות בעיסוק. ומה אנחנו עושים עם זה? אחרי שאנחנו מסבירים את אופי המחלה, גם מסבירים מה לעשות עם זה בתכלס. קבעת עם אבא, תגיד לאימא שתעשה לו תזכורת בנייד. או תגיד לאימא שתכתוב את זה בלוח שלו. אוקיי? כדי לנסות בעצם לעזור לאבא, להיות חלק מהמארג החיים, בלי שכל הסביבה תיפגע מזה, והיא תיפגע מזה. יהיו עוד הרבה סיטואציות שהיא תיפגע. אלכס, תזכיר לכם את העניין של האימורים. יש חולים אצלנו שמקללים. יש חולים אצלנו, יש לי זוג, שהוא כל כך מקלל את אשתו, והיא רק בוכה. כי היא כבר בשלב של מבינה שזאת המחלה ולא בעלה, אבל היא יותר בוכה כי היא אומרת שהנכדים לא מסכימים לבוא יותר הביתה של סבא וסבתא, כי סבא מקלל את הנכדים. אתם מבינים לאיזה רמות זה עשוי להגיע. אבל זה שאתם מספיק אומרות, תקשיבו, זאת המחלה, זה האופי של המחלה, זה כבר נתן להם הרבה כוח, למשפחות. אתם לא תמיד צריכות לפתור, אתם לא תמיד במקום של להגיד, אז תעשו ככה.
עצם זה שהוונטילציה הזאת שלה להסביר מה קורה ושזה לא האיש התבגר אז הוא השתנה, אלא שזאת המחלה, המון כוח אתם נותנים ככה למשפחה. המון המון. משפט אחרון, אנחנו אפילו חושבים להתחיל לעשות הדרכות משפחה באופן מסודר, ולא רק כשהמשפחה פונה, או לא רק כשאנחנו רואים לנכון לפנות אל המשפחה. זה כבר משהו שאנחנו מדברים עליו אצלנו, ויכול להיות שאנחנו באמצע תהליך השיקום אצלנו, נכניס הדרכת משפחה כמשהו קבוע. רציתי רק לספר לכם מאיפה אני באה. לא רציתי לעשות את זה בהתחלה, שלא יגידו שאני משווקת פה את צעדים. אז אני עכשיו אספר לכם גם כן במשפט מאיפה אני מגיעה ומה אני בעצם עושה. ואחרי זה, כל שאלות שיש לכם, וגם אני השארתי פה את פרטי ההתקשרות איתי, אוקיי? אני עובדת בצעדים. בעצם בתל השומר אני עובדת כבר 10 שנים. הייתי בכמה מחלקות, מה שמאוד אני אוהבת, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, נוירולוגיה, שיקום נוירולוגי, גם התואר השני שלי היה מוכוון לתפקודים מוחיים. ומה שיש לנו בצעדים, צעדים זה מקום שבהתחלה במקור שלו, לפני 17-18 שנה, נבנה כבית לחולים הכרוניים, שיש להם בעיות בגפיים תחתונות, עשו להם שם כל מיני הפעלות עם טכנולוגיות מתקדמות ללפני 17-18 שנה. לאט לאט המקום התפתח, גדל, היום אנחנו כבר מקבלים גם כבר כמה שנים, אנחנו מקבלים מאושפזי יום. מאושפזי יום אצלנו מגיעים לפעמיים בשבוע, לכמה שעות. הם יכולים להגיע ממחלקות שונות בתוך שיבא. הם יכולים להגיע מבית לוינשטיין, ממחלקות אחרות בארץ. חיילים יש לנו הרבה. כל מיני חולים עם מחלות נוירולוגיות מאוד נדירות, כל מיני תסמונות נדירות. אנשים שיש להם מחלות גם מערכת עצבים מרכזית, גם חוט שדרה. אנשים שעברו הקרנות בחוט שדרה כתוצאה מגידול סרטני ונשארו עם שיערים נוירולוגיים. טביעות, אופניים חשמליים. כל מיני סוגים של פציעות מהסוג הזה. מה שמיוחד באשפוז יום שלנו, הוא שיש לנו, כמו שאמרתי בהתחלה שהתחלתי את דבריי, יש לנו המון טכנולוגיות מהמתקדמות בעולם לשיקום, ואז אנחנו עושים איזשהו סוג של סינכרון בין אביזרים מסורתיים לאמצעים הטכנולוגיים, משתמשים המון המון ברובוטיקה, לריפוי בעיסוק יש המון המון אביזרים של שיקום טכנולוגי, יותר מאשר לפיזיותרפיה, כי תחשבו שהייצוג המוחי שלנו, של הרגליים, הוא קטן לעומת הייצוג המוחי של הידיים, וכמה טכנולוגיות צריך בשביל, קודם כל, הטווחים והכוח והמוטוריקה הגסה שלנו, וכמה שרירים וגידים, נכון, ועצבים יש לנו באצבעות, אז כל כך הרבה יכולות, יש יותר בעצם טכנולוגיות. אז זה בעצם מה שאני עושה לפני 3 שנים, פתחנו את היחידה לשיקום פרקינסון. ביחידה הזאת מתקבלים חולי פרקינסון מכל הארץ. יש לנו גם מרמת הגולן, יש לנו מערד. מגיעים, וזה עצוב לי להגיד את זה, כי הייתי מאוד שמחה שיהיה בצפון איזשהו מרכז לחולי הפרקינסון, וגם בדרום מרכז לחולי הפרקינסון. ולכן אתם נורא חשובות, כי אתם מגיעות גם לכל האנשים שלא נמצאים בהכרח רק במרכז. והחולי פרקינסון מגיעים אלינו לתוכנית שהיא בנויה, לפי מה שאמרתי, לפי המודל האיטלקי. לפי המודל האיטלקי צריך 3 פעמים בשבוע, אנחנו לא יכולים כי אנשים עובדים, אז קשה להם להגיע, אנחנו 2 פעמים בשבוע מקבלים אותם, למשך מספר שעות, למשך 12 טיפולים, זאת אומרת 12 ימי אשפוז. לפעמים יש אנשים שהקופה מאשרת להם 24 ימי אשפוז בשנה, אנחנו רואים אותם. הם מגיעים מ-9 בערך עד 2, משהו כזה, הם רואים לפחות 3 מטפלים, פיזיותרפיה, הידרותרפיה, תזונאית, קלינאי תקשורת, פסיכולוג, פסיכיאטר, מרפא בעיסוק. כן, מקבלים קופת חולים טופס 17, זה נמצא בסל, יש לנו מעטפת מאוד מאוד גדולה, יש לנו מטפלת מינית, עובדת סוציאלית, מקבלים מעטפת מאוד גדולה לצרכים שלהם. אחרי 12 או 24 מפגשים, הם הולכים הביתה עם הקלסר ושיעורי הבית, מתוך ידיעה שכעבור 9 חודשים הם חוזרים שוב למרפאה שלנו, ואנחנו נראה מה הם עשו ומה הם לא עשו. כי הם צריכים בינתיים לשמור על המצב כמה שאפשר יותר טוב, והם כאילו צידה טובה מאוד לדרך. הם חוזרים אלינו, אלכס היה אצלנו כבר 3 פעמים, נראה לי, או 3 פעמים, נראה לי 3 פעמים. וככה אנחנו רואים אותם ועוקבים אחרי מצב המחלה שלהם לאורך השנים. התוכנית של הרב פירר,
במכון בבני ברק, בעזרה למרפא, היא תוכנית קצת שונה, שם הריפוי בעיסוק הוא קבוצתי, ויש להם פיזיותרפיה פרטנית, שלוש פעמים בשבוע, 5 שעות הם עושים, שזה מצוין גם כן, זה אינטנסיבי, תוכנית טובה מאוד. סליחה? גם בריכה יש להם, כן. היא תוכנית טובה, היא מצוינת, היא חינמית, שזה הכי חשוב, אבל יש להם קריטריונים לקבלה, אז אפשר להציע לחולים שרוצים. וחוץ מזה, הרבה מאוד מהשיקום נעשה בבית. הרבה מאוד מהשיקום. אתם הדרייב שלהם. אתם בעצם שם כדי לעשות את זה. שאלות לגבי איפה שאני עובדת, או לגבי כל מה שעלה כאן היום.